צעירה באה לאסוף אותי. קוראים לה מיכל, היא ארסית. בואו נפגוש אותה. רואים לי? ארסית באוטו. שלום. כאן מדברת מיכל, אחותך הכוסית. מה אתה עושה? מצלם אותך, מה אני עושה? מה, סרט כאילו? סרטון. סרטון? את רוצה לעלות על סרטון? כן, יאללה, בוא. עדי בג'לונה, עדי. קצב, קצב, מוזיקה שגורמת לאנשים לרקוד. לא מוזיקה יפה. זה משנה איזה... זה משנה אם זה מזרחית או לועזית או צרפתית או פורטוגזית. את או... מי אתה שואל? נאמבר 1 זה עומר אדם. יש לנו פריחה, רק דנה נינג'ה. זה כבר לא קשור, אך יש כאן ילד עם סמלה. כוסית בבריכה, קלוזאפ רק שלה. ועכשיו הילוך איתי קווקזית בשורה. הנה אני ראוס, עם שני חברים. שעות של בחורה רוקטת ועכשיו סוסים. בחורה יפה, ועכשיו סוסה. היא עולה עליה, אני רק מושך אותה. לא, האמת, אני אגיד לך את האמת. אני מאוד אוהבת מזרחית. ואני יודעת שמזרחית מקפיץ את כולם, וגם קמים כל הקופים. Paris ?